שלום, שמי ג'ני צ'ורני, אני פיזיותרפיסטית ויועצת לפעילות גופנית. אני כאן בשביל לדבר על פעילות גופנית לסכרתיים במצבי חירום. כולנו נמצאים בתקופה קשה ולא ברורה. תקופה מאופיינת בחוסר ודאות, חוסר ביטחון ושינוי בשגרת החיים. חדשות הרעות, סיפורים מטלטלים והפחד מפני העתיד משפיע על גופנו ועל נפשנו. גופנו נמצא בתחושת מתח, לחץ וחרדה. תגובת הגוף לנוכח תחושת האיום הינה על ידי מנגנון Fight, Flight or Freeze, הילחם, ברח או כיפרון. המנגנון מתווך בגוף על ידי הפרשת חומרים כימיים, הורמוני לחץ, אשר מאפשרים לנו תגובה מיידית במידת הצורך. לשם כך, הורמוני הלחץ מעלים את רמות הסוכר בגוף. מחלת הסוכרת היא מצב שבו רמות הסוכר גבוהות מהנורמה בדם המטופלים. שמירה על רמות הסוכר המאוזנות אינה מרכיב עיקרי באיזון המחלה. חלק מהטיפול במחלה היא באמצעות פעילות גופנית מתאימה. בעיתות חירום, תגובת הגוף יוצרת עלייה בסוכר גם אצל מטופלים במחלת הסכרת. עלייה זו עלולה לשבש את איזון המחלה. לכן שמירה על שגרת טיפול כולל פעילות גופנית אף יותר חשובה בתקופה זו. המציאות כיום משבשת את יכולת לבצע את הפעילות הגופנית הרגילה, ולכן חשוב מאוד למצוא אפשרויות נוספות לשמירה על רצף הפעילות. להלן מספר המלצות. 1. במידה ויציאה מהבית מוגבלת, ניתן להחליף את האימון בחוץ באימון בבית. זאת הזדמנות לשלב בני משפחה באימון, לשמירה על חיוניות ותחושת החיבור ביניכם. ניתן להחליף את האימון האירובי באימון כוח, אותו ניתן לבצע במסגרת הבית. ידוע כי אימוני כוח תורמים לאיזון הסוכר לא פחות מאימון אירובי. אימוני כוח מעלים את מסת השריר, שמאפשר בתורה שימוש בכמות סוכר גבוהה יותר בפעילות היום-יום. אימוני כוח הם אימוני תרגילים, כאשר חוזרים על כל תרגיל בין 10 ל-15 חזרות בשני סטים. כדאי לבצע בין 7 ל-8 תרגילים לקבוצות שרירים גדולות, כמו גפה תחתונה, גפה עליונה, שרירי בטן וגב. הדוגמאות של התרגילים: סקואטים, הרמת משקולות עם הידיים, במקום משקולות אפשר להשתמש בקופסאות שימורים, שכיבות צמיחה וכפיפות בטן. 3. חשוב לנוע במהלך היום, להימנע מישבנות מוגברת מול הטלוויזיה והחדשות. ניתן לבצע הליכות בתוך הבית, להקפיד על קימה בפרקי זמן קצובים של כשעה, ולבצע נתיחות וצעדים בבית. לפעילות גופנית יש יתרונות נוספים, כמו הורדת מתח, שיפור תחושת החיוביות. במחקרים נמצא כי פעילות גופנית עוזרת בהתמודדות עם תחושת דכדוך. לסיכום, בתקופה מאתגרת זו, חשוב אף יותר להקפיד על שגרת פעילות גופנית. יש לנסות למצוא פתרונות לפעילות במרחבי המחיה האפשריים. שמירה על רצף זה, לשמור על בריאותנו בתקופה זו.